ראש חודש אדר, שנכנס אדר מרבים בשמחה, וכדי להרבות בשמחה, קוראים שלום לסטנדאפיסט יוסי וידר. אהלן, שלום לכם, אני כבר מודיע לכם שאני משנה בדקות האלה את האופי של התוכנית. אני מביא אנרגיות טובות, שמחה. מה אתה אומר עכשיו אנרגיות טובות? קרבות בכלל. זה הכל באהבה. אבל בסדר, אם צריך... לא צריך להגזים, בוא נירגע. בשביל, אם אני צריך להיות בתוכנית שיש קרבות פוליטיות, אני יכול לגייס פוליטיקאים אפילו מלמעלה. תגיד, ולהילחם ולומר לכם שאני מגן עדן יכול לומר לכם שאני צריך לשנות את כללי המשחק, וחוץ מזה, יאיר לא מתאים לפוליטיקה. יאיר, תחזור לטלוויזיה, באמת. יפה. יפה. טוב, תשמע, אתה כאן, כי גם א', כבר הפלת כל כך הרבה פוליטיקאים לאורך השנים, בפח, שזה מדהים. מה, הם לא קולטים שזה אתה? קודם כל נגיד משפט... רגע, הפלת גם את ענבר גבריאלי? אני מבקשת לשמור על זכות השתיקה. רגע, עצרו הכל. אתה הפלת את ענבר גבריאלי, עשיתי למתיחה ביום הראשון שהייתה בכנסת. לא היה לה חדר, התפרסמו בעיתון. לא היה לה חדר, איפה להיות. אני עד היום לא הסכמתי, ואני לעולם לא אסכים שישדרו. התקשר אליה. רגע, תספר לנו מה היה. בקיצור, התקשר אליה עסקן הפוליטיקאים שמעון פרס ואמר לה, תבואי לחדר שלי. רק יש לי בקשה אחת, באיזה שעת מגיעה. תגיד, תעשי לי קפה שחור עם אחד סוכר, תדיקי לי את המזגן עד 22 מלות. רגע, אני אגיע, אבל גנבתי אותה. היית חברת כנסת, לא רצינו, לא ישרת כל כך, עם דידי הררי זה היה. בואי נסכם בשביל חודש אדר, יום ראשון, נביא את זה עם חיוך, אנחנו נביא, רק שנדע נמשיך לשמור על זכות השתיקה. דווקא יצא חמודה יצא חמודה נביא את זה. אז פוליטיקאים, איך הם נופלים בזה? תסביר לי את זה. תראה, יש כזה דבר, כשאתה מחכה מישהו ברמה של דיוק, שזה שבצד השני של הטלפון לא יכול לזהות או לקחת הימור, האם זה אמיתי, האם לא, האם זה לא, הפלת אותו, כי תשמע, לפעמים אם פרס מדבר עם מישהו וזה נשמע פרס, אני לא אגיד לו, תשמע, אתה חיקוי. אבל אם מישהו מתקרנה, שלום, אני שמעון, תגיד לו, מי עובד אליי, יאללה חבר'ה. ולכן חבר'ה, אני חייבת משפט, הוא עשה את זה ביום הראשון שהייתי חברת כנסת, לימים אריק שרון חטף טריקת טלפון ממני, כשהוא התקשר להגיד לי מזל טוב ליום הולדת. גרמתי להרבה פוליטיקאים, גדעון סער, שהוא ידיד טוב שלי, שהיה בכנסת, הייתי מתקשר לו, גדעון, שלום לך, מה שלומך, איך אתה מרגיש? גדעון אומר לי, וידר, אני על יד אריק, אנחנו בישיבה. יום אחד התקשר אליו ביבי, לגדעון, אומר לו, גדעון, שלום, זה ביבי. אומר לו, וידר, חלס עם השטויות שלך, אומר לו, לא, זה ביבי באמת. הוא צריך להתנצל אחר כך בפני ביבי ש... ענק, תראה, יש קטע אחד שיש לנו אותו מצולם, אתה מותח את אביב גפן, שוב פרס, נכון? זה פרס. בוא נראה רגע קטע קצר כדי ככה טעימה. יש לי איזו תחושה שאחד השירים שאני כתבתי יתאים לשדר אותו אחד מהלחנים היפיפיים שלך. בשמחה רבה, בשמחה רבה. אפילו אם יש לך דקה אחת זמן. אוקיי, בטח, אני אשמח. אז זה הבית הראשון. כן. עבר לו הצער כגורסה תוגה, אומה נשמת, אומה בלי פקפוק. מה אתה אומר? שמת לב כדי שיהיה לכם טעימה. עכשיו יוסי, אתה לקחת גם את הבחירות האלה ואמרת, אני לא עובר אותם בלי למתוח מישהו. כן. על מי הלכת? עכשיו אני אספר לך סיפור. אני ראיתי את הפרסום שפרסם נתן זך בעיתון בהארץ. ראיתי במקרה רעיון איתו. קודם כל כעסתי עליו, אני אבא לצנחן, וזה עצבן אותי שהוא מברך את אבו מאזן. באמת, קשה לחיות עם דבר. וראיתי את הרעיון איתו, ופתאום נקלטתי נתן זך ברמות, בשנייה, זה לא קורה, כאילו שבשנייה אתה לומד את הבן אדם, נתן זך, יש לו כולה מבצעי כזה, ולמחרת אמרתי, יאללה בוא נעשה עם זה מתיחה. הטעות של בוז'י שהוא היחידי שענה לטלפון והיה זמין. זה הכל. אוקיי, אז בוא נשמע את המתיחה הזו, שבאופן בלעדי. בלעדי, אתם הראשון, כי לא הייתי משדר את זה אם הוא לא היה מאשר. כי הרגשתי שטיפה הייתה מבוכה, זה לא טוב, זה המפיקים המדהימים שלנו. אבל נשאר לכם, זה המפיקים המדהימים שלנו. וקיבלנו. יוסי וידר, נתן זך, עם יצחק הרצוג, בלעדי, הנה זה. הלו? בוז'י, שלום לך, מדבר נתן זך, מה שלומך? איזה, במה זכיתי?
שמעתי מה אמרת. לא, אני אמרתי שאני מעריץ עצום שלך, ואמרתי, אולי אני ימני קצת, אתה יודע, מפלגת העבודה, אני צוחק קצת הומור בקטע הזה. אני רוצה לומר לרב בוז'י שאני שוקל מאוד הפעם להצביע עבורך. ובכל מקרה אני רוצה באמת לחזק את ידך. תודה רבה. טוב, זה... זה חלק קטן מהמתיחה. התלבטתי האם השורה הבאה תהיה שהוא מבקש ממך לחתום על מודעה, אבל אחר כך חשבתי שאם את ציפים לא רוצים לשים קדימה גם את נתן זך, לא ממש טוב. המחנה הציוני... אני חושב שהוא חשד, לא בהתחלה, בהתחלה הוא משוכנע שזה נתן זך. עכשיו אני ציפיתי שהוא קצת ייכנס בנתן זך, יגיד לו, נתן, איך אתה כותב דבר כזה בעיתון? אתה יודע, לא מקובל עליי, נכון? למרות שאני מייצג את השמאל, אבל עד כדי כך ללכת רחוק, תתבייש לך. הוא אמר לו, אני מעריץ עצום שלך. זה אמרתי. גילינו חוש הומור אצל יצחק הרצוג. בוז'י, הוא אמר לו בהומור. אתה קצת ימני משך, אבל בהומור. תגידי, איך מחר בוז'י יושב מול אבו מאזן בדיון על המדינה? ומדינת ישראל שייכת לנו, סתם, בהומור. תגיד, זה קהל הפוליטיקאים של היום בהשוואה לפוליטיקאים של פעם? פרס, רבין, שרון, זה אחרת עכשיו? בוז'י חיקוי קל. בוז'י חיקוי קל, אין מה לעשות. אתה יודע, זה הכל. אבל אני אומר, הוא היה צריך לקחת את יוסי וינר לרוטציה. היה נותן לו גם את הכל. מה זה חיקוי קל? כאילו כל ילדה יכולה אבל לחכות החדשים את הכל. כחלון וכאלה. שאלתי מה זאת אומרת חיקוי קל, אם כל ילדה יכולה לחכות. לא, יש לו קול מיוחד, אין מה לעשות, צריך להשלים את זה. תגיד על כחלון, על החדשים. כחלון החדשים, בוז'י החדשים, בנט החדשים, יאיר לפיד החדשים. בנט, תראה, כרגע תפסנו את המנגינה שלו, אבל אני עד שאני לא עושה את זה אחד לאחד, אני לא עושה... די כבר! די כבר, זה תפס בצורה בלתי רגילה. תשמע, יש מנהיגים מהעבר שגם היום שהם לא בפוליטיקה הם מושרשים, הכל שלהם. למשל פלטו שרון הוא לא בפוליטיקה. למי אני מתקשר במדינה מדבר הסמי פלטו שרון? אז זה בטוח הוא נופל, אין הסיכוי מי אפילו. חיקוי קשה? קשה לעשות. ביבי קשה, ביבי לא הרבה יודעים. לא, אבל ביבי חיקוי קשה. לא, ביבי, תראה את בארץ נהדרת, החיקוי של ביבי, מריאנו, זה לא מדויק. מוטי גינתי עושה אותו. רגע, אתמול הופעתי אצלכם בתוכנית בלי שאני אדע. כי אני מתנדב בעמותה שעשה בר מצווה ובת מצווה ל100 ילדים והנחיתי את זה, וביבי היה שם. ולפני שביבי היה, שרה הייתה. אז עשיתי לשרה חיקויים ככה, והיא מאוד שמחה, ופתאום ביבי הפתיע, ואז הוא התחיל לומר, שלום לכל הילדים החמודים, ואז כולם התחילו לצחוק. הוא אומר, אתה חיכית אותי, בוא, הנה, דבר אתה. ואז התחלתי לדבר, ואז אתה יודע, הוא אומר לכל הילדים, הוא עושה את זה יותר טוב ממני. ואז מה, ענה לי בחיקוי. תודה רבה, יושי. עושה שמעון פרס. טוב, בקיצור, אנחנו רק נזכיר שיש לך הופעה של... יש לי מופע סטנדאפ, מופע בידור, שלא תחשבו שאנשים, אני כל הזמן עושה מתיחות, ענבל, את יודעת. יש לי מופע סטנדאפ בידור שבכל רחבי הארץ, ואני לוקח את ההומור לרמה של לעשות טוב לאנשים. אוקיי, יוסי וידר, תודה רבה לך. תודה. אין לך חיוך על פנינו בבחירות. אנחנו, כן, אנחנו ממשיכים.